יאללה. לא נראה לי ראית את זה טוב. אי, זה לא... למה? כי היית צריך לראות את זה פה. לא נראה לי... למה לא? נו, ברור. למה אין לך אופר? די, אתה דפוק רצח. אז למה אתם לא אומרים? לא, אתה תיגע בו, תיגע בו כבר. אני לא יכול לגעת בו, זה לא נותן לי. תיגעו בטיסי. לך תיקח אופר אייס! זנק, כמה אוטיסטה יכול להיות? אלוהים, מה זה החרא הזה? אני לא יכול לגעת בו. כמה אתה רוקט אתה דופק? תביא. אני 10 HP. תפתח את הטיסטי. קח סרינג'ים. 4821, נו, מה, אתה דפוק? זהו, סבבה, סיימנו, יופי. לקחת? יאללה, בוא, קים. שתקו רגע, אני עושה את הקוד, הנה על סבא שלכם, סתמו. כמה זמן עושים קוד אחד, באלוהים? כמה יש לגדר הזאת? אמא, לא יבין, בוא, לא חיבש אותה! לא חיבש אותה! חגר בשרות, הנה על סבא שלך, חולה מין הזה, די! זהו, דגעת? תראה איזה דפוק, תראה איך הוא ירד את הרוקט. הוא דפק את הרוקט. טוב, תראה רוקט חד הרגיל, יאללה, נו. תן לפני סרנג'ים! אז מזים עכשיו שתי רוקטס, לא חבל? חבל מאוד. כן, תביא את הרוקט לאנשים. כמה חיים יש לזה? אל תירא, חכה. הדפוק הזה שוריד איזה 80 HP. זה לא הוריד כלום, זה לא הוריד כלום. ברור שזה לא הוריד כלום, כי אתה את כל הפאקינג פייר אתה ירית על הצד. קח, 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 תלות שלי. יאללה, זדיין, אין לי כוח אליך. מה? יאללה, זדיינו כולכם. הוא סאב סאב סאבא שלכם, המת הזה. יאללה, תוריד כבר את הגדר הזאתי. תחליף את הקוד לטיסי. אבל עלייה לך בטיס. לא, הוא לא יעשה את זה. אני לא בטוח. עכשיו, אחרי זה, יאללה. נייס, יאללה. סבבה.